כ"א אב תשפ"ו, הנושא: המהפכה המשפטית האמיתית, חזונו של החזון איש. בז'רגון הישראלי, הביטוי מהפכה משפטית מתייחס לשני אירועים: המהפכה החוקתית של אהרן ברק 1995 עד 1922, אקטיביזם שיפוטי, הכל שפיט, לכל אחד יש את הזכות לפנות לבג"ץ, דוקטרינת הסבירות, זכותו של הבג"ץ להחליט אם החלטה של הממשלה, אולי גם של הכנסת, היא סבירה או אינה סבירה. וכמו שאמרו אז, מלוא כל הארץ משפט, החליפו את מלוא כל הארץ כבודו. במילים אחרות, דיקטטורה משפטית. ינואר 2023, אחרי ניצחון הימין, שר המשפטים יריב לוין, יושב ראש ועדת החוקה, החליטו על הרפורמה המשפטית. המתנגדים קראו לזה המהפכה המשטרית. עשו את זה עם הרבה צלצולים, לכן זה נכשל. ואז הופיעה התופעה של סרבני הגיוס, מילואימניקים, לא נלך לצבא עם כזאת מהפכה. על האידיאל הזה של שלטון הדיקטטורה של הבג"ץ, מותר לסרב ללכת לצבא. עם האידיאל שאנחנו לא רוצים להתחלן בצבא, זה אסור לסרב ללכת לצבא. אבל אנחנו לא רוצים לדבר על זה היום. היום אנחנו רוצים לדבר על המהפכה המשפטית האמיתית שקרתה בעם ישראל. בהכרזת המדינה, מגילת העצמאות, בלי שום אזכור של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל נהג 3,300 שנה יותר עם חוקי התורה, ועכשיו הוא עובר לחוקי הציונות, שכמו שאמר רב חיים מבריסק, עיקר הציונות זה לעקר בעין את התורה מעם ישראל, מחוקי התורה לחוקי אנטי התורה. וכמו שאמר ראש הממשלה הראשון, וכפי שמצטט פרופסור לייבוביץ', תמלול מדבריו של פרופסור לייבוביץ' מופיע בספר שואה בהסכמה, עמוד למד א'. הייתה לי פעם שיחה ממושכת מאוד עם בן-גוריון, היו בינינו הרבה שיחות במרוצת השנים. הן לא היו שיחות ידידותיות אף פעם, ונתגלגלו הדברים בעניין הפרדת הדת מהמדינה. הוא אמר לי, אני מבין יפה מאוד למה אתה דורש בכל תוקף את הפרדת הדת מהמדינה. אתה מתכוון לכך שדת ישראל תחזור להיות גורם עצמאי, אשר כל שלטון מדיני יהודי צריך להתמודד עמו. לכן אני לעולם לא אסכים להפרדת הדת מהמדינה. ועכשיו, כך אמר לייבוביץ', שימו לב יפה למילים של בן-גוריון, אני זוכר את המילים האלה, אני גם פרסמתי את זה אחר כך. אני רוצה שהמדינה תחזיק את הדת בידה, למשל למה הדבר דומה לאליהו נביא, שהיה מתמנה לנביא על ידי איזבל הרשעית, אשתו של אחאב, עובדת עבודה זרה. וזהו מה שיש לנו היום. יש לנו רבנות ראשית הממונה על ידי שלטון חילוני. עד כאן דבריו של פרופסור לייבוביץ'. את התוצאות של שלטון המדינה ובתי המשפט והשוואתם על דייני הכזב ברבנות רואים כיום. הדיינים נאלצים לעקור את פסקי התורה בפרהסיה בראש חוצות ללא שום בושה, רחמנא ליצלן. עד כאן זה מהספר שואה בהסכמה. אבל יש שם עוד ציטוטים. אבל זה לא התחיל עם הכרזת המדינה. זה התחיל הרבה קודם עם שלטון המנדט הבריטי. הרבנות הראשית אז הייתה כפופה לחוקי המנדט. למשל, לפי חוקי הבריטים היה חייב להיות בית דין גבוה לערעורים, שזה נגד ההלכה. הרב הראשי הראשון היה הראיה קוק. לאחר פטירתו,
התקיימו בחירות מי יירש אותו ברבנות הראשית, הרב הראשי האשכנזי. המתחרים היו הרב הרצוג והרב חרל"פ. וכאן אולי הערה מאוד מאוד חשובה, הערת אגב. לפני שבועיים בזין באב, העליתי סרטון של 36 דקות, נמות ולא נתגייס. שם הבאנו את דמותו של הרב הרצוג, ואיך בניו חיים הרצוג, בוז'י הרצוג, נשיא המדינה, נהיו חילוניים לגמרי. הסרטון הזה הרבה יותר חשוב, כי בו התחננתי לציבור החילוני, שינסו להבין את העמדה שלנו, למה אנחנו לא יכולים להתגייס לצבא. אז קודם כל, תצפו בבקשה בסרטון ההוא. מה שאני אומר כאן, זה הרבה הרבה פחות חשוב. נחזור לבחירות 1936. הרב חרל"פ נראה כיורשו הטבעי של הרב קוק, הוא היה תלמידו, היה ראש ישיבת מרכז הרב הרצוג היה רב מודרני, דוקטור, פחדו שאף אחד לא יקבל אותו בגלל דוקטור, אבל על כל פנים, בסופו של דבר, התקיימו הבחירות, והרב הרצוג ניצח, כשכל הסיכויים לכאורה נראו בהתחלה שלטובת הרב חרל"פ. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה העיקרית בשיחתנו, ואני מביא את זה מתוך הספר שואה בהסכמה, עמוד עין, פרק י"ד, כותרת, מה הדבר המסכן את זרעו אחריו? דבר שהולך להרוס את זרעו אחריו. סיפר הגאון רבי מוישה מרדכי שלוזינגר, בשם אביו, הרב של קריית אתא, שהיה תלמידו של הגאון רבי יעקב מוישה חרל"פ זצ"ל. בבחירות השניות לרבנות הראשית שהתקיימו בשנת 1936, הגישו אוהדי הרב חרל"פ את מועמדותו לרב הראשי האשכנזי. הנציגים החרדיים העדיפו את מעמודותו על פני שאר המועמדים, וכן נציגי המזרחי הסכימו לבחירתו. למעשה, בבחירות שהתקיימו, חלק מאנשי המזרחי חששו שהרב חרל"פ יהיה מדי קיצוני ומחביר, והצביעו לרב הרצוג. מרן החזון איש שלח לרב חרל"פ כך, אמר לו שהוא צריך לשלוח מתנה לנציג שלא בחר בו לרב ראשי, כי בזה הציל את זרעו אחריו. אני חוזר, זאת הנקודה המרכזית. שלח החזון איש לרב חרל"פ שהוא צריך לשלוח מתנה לנציג שלא בחר בו לרב הראשי, כי בזה הציל את זרעו אחריו. וכן העיד הגאון רבי שמואל ברוך ורנר זצ"ל, שהיה חתנו של הרב חרל"פ, שכל פעם שהרב חרל"פ עבר ליד הבית בו התקיימו הבחירות לרבנות, היה מברך, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שעשה לי נס במקום הזה, הציל אותו ואת זרעו. וכידוע וכמפורסם, היה הרב חרל"פ מקושר לרעיה קוק כתלמיד לרב, ובכל אופן הסכים זאת אומרת שהרב קוק כן היה ברבנות הראשית, ובכל אופן הסכים לדברי מרן החזון איש, שלהיבחר כרב ראשי הוא סכנה לכל היהדות של זרעו אחריו, ומשום כך ברך על הנס שנעשה לו שלא נבחר לרב הראשי.
ומה נאמר בדורנו כאשר הרבנות הראשית ודייניה ירדו 10 דרגות למטה, וכל פסקיהם אינם כפי השולחן ערוך, אלא כחוקי המדינה ושופטיה, בוודאי יש להיבחר כדיינים ברבנות, זוהי סכנה עצומה להם, לזרעם ולכל העולם כולו. איזה עזרה לכל מי שהולך לשם לדיינות. מלבד זה שהוא הולך לעשות דברים נוראים, להעמיד, להתיר אשת איש ולגרום לממזרים, הוא גם הולך לאבד את זרעו אחריו. ובוא נתבונן, האם חזונו של החזון איש אכן התקיים? נתחיל מהרב הרצוג והרב חרל"פ. צאצאי הרב חרל"פ, עד כמה שידוע לי, עובדי השם אמיתיים, ברובם על כל פנים. לעומת זה, צאצאיו של הרב הרצוג, הרב הראשי השני, חיים הרצוג, הנשיא, המסבירן בתקופות קשות, שלא עודד מאוד את עם ישראל, אבל בלי הקדוש ברוך הוא. אף על פי שלמד בישיבת חברון, במרכז הרב, נהיה חילוני. הלך לצבא, הלך לאקדמיה, בנו בוז'י בוודאי חילוני. ועוד איזה חילוני? כשעברו את הקו האדום, עשו הפגנה, שברו עציץ על יד בביתו של סולברג, וזה הזכיר לאשתו את לילה בדולח, אוי ואבוי, חצו כל קווים האדומים. אבל כשבית המשפט, הבג"ץ, היועמ"שית, עוברים את כל הקווים האדומים האפשריים למחבל עם דם על הידיים, אי אפשר לעשות שום סנקציה שתפגע באשתו ובמשפחתו. ולחרדי, שבסך הכל לא רוצה ללכת לצבא שמחלן, צבא שמד מבחינתו, כמובן שהסנקציות גם על אשתו, גם על ילדיו, על זה הנשיא הרצוג לא רואה שום חצייה של קו אדום. אחיו של חיים הרצוג, יעקב הרצוג, עדיין היה עם כיפה גדולה, קטנה, אני לא יודע, עסק באיזה משהו פוליטי, כבר לא זוכר. אם נשאר עוד מישהו עם כיפה על הראש ממשפחת הרצוג, אני לא יודע. חזונו של החזון איש התקיים. והלאה בקודש, גדולי הרבנים הראשיים, מצוקי ארץ, הרב אלישיב בציבור האשכנזי, הרב עובדיה יוסף בציבור הספרדי. הם היו שם, ומה קרה לזרעם? דרך אגב, איך הם הגיעו לשם? הרב אלישיב, משפחתו הייתה ממש בסכנת רעב מוות, אז לא היה כל מיני ארגוני סיוע, כמו היום, קופת העיר וכו'. הוא היה ממש צפוי לחרפת רעב. והמשכורת שם הייתה משכורת נאה ביותר. אי אפשר לשפוט בן אדם עד שתגיע למקומו. הרב עובדיה יוסף, לא חושב שהייתה לו בעיה כלכלית, אבל הציבור הספרדי היה יותר תמים, פחות מודע לסכנות של הציונות. על כל פנים הם היו שם. אז זה היה לפחות פי 60 פחות גרוע מאשר היום. הדבר הולך ומתדרדר, בהרבה עניינים, הכפיות הרבה יותר גדולות, הלחץ של ארגוני הנשים, הרפורמיות הרבה יותר גדול, התקנות הרבנות הולכות ומשתנות נגד השולחן ערוך, למשל גיל
שחייבים על מזונות. אז המצב היה הרבה יותר טוב. 1 מ-60 מהיום, אבל גם 1 מ-60 בהלכות כשרות זה לפעמים לא כל כך כשר. אז מה קרה לזרעם אחריהם? הרב אלישיב, זכר צדיק וקדוש לברכה, נכדיו, אני יודע על כל פנים על 2 מנכדיו, בניו של רב חיים קניבסקי, כל אחד מהם עם הבן שלו, נינים של רב אלישיב, שמשלו בכיפה כל אחד בתורו. זייפו את עיתון הפלס כדי להראות לרב חיים כמה הפלג שהונהג על ידי רב שמואל אוירבך שונא את הרב שטיינמן, שזה היה שקר גדול. הם הודו שפחדו שרב חיים ילך עם רב שמואל, כי סך הכל דעותיהם היו שוות בענייני חינוך טהור, לא ללכת לצבא, גם בזמן של קורונה, בוודאי ששניהם חשבו שקודם כל צריך ללמוד תורה מגנה ומצלה, הם פחדו שילך בדרכו. זייפו את דבריו, הפיצו דבר שהוא לא אמר מעולם, שהוא אמר על רב שמואל אוירבך שהוא זקן ממרא, שקר וכזב, כמו הרבה שקרים אחרים שאמרו בשמו. הם פילגו את העולם הליטאי, עץ וג' מחלוקת נוראית שלצערנו קיימת עד היום. זה בא לידי ביטוי נוראי בחיסוני הקורונה הארורים, כשהם היו הצינור המרכזי של משרד הבריאות להטות את הציבור החרדי. רב חיים אמר שצריך להתחסן. לא משנה שהביאו לו רק את אנשי משרד הבריאות ולא הביאו לו את מתנגדי החיסונים. בניו ונכדיו, לא רוצה להוציא מילים יותר חריפות מהפה. הם עצמם כמובן לא לקחו חיסונים, הם ידעו מה שזה. הם לא לקחו חיסונים, רב חיים לא לקח חיסונים. והם גרמו לעם ישראל לקחת את זה, בשקר ובמרמה. איזה טובות הנאה היו להם מזה, תשאלו אותם. חתנו של הרב אלישיב, גם הוא היה בראש אלה שעבדו בשביל משרד הבריאות, לא יודע תמורת מה ומה, אבל הוא בא ואמר שהמצווה לקח את החיסונים, ואז כשהתקיפו אותו בשיחה לרופאים, אבל עבדו עליך, החיסונים הם לא טובים, עבדו עליך, אמר להם, גם אם זה עד היום לא היה טוב, אבל לנו יש כוח של בית דין. מי היה בית דין שלו? הוא, עוד איזה רב, מפוקפק או לא מפוקפק, וחילוני ממשרד הבריאות. הם היו בית דין, וכמו הירושלמי בעיבור השנה על נערה שבתולי החוזרים, כך כאן כמובן המצאה של אותו חתן, אפילו אם החיסונים היו רעים, אז מהיום והלאה אחרי פסיקת הבית דין המפוקפק שלו, הכל בסדר. איזה שפל המדרגה, ולא רק בעניין הזה. וחתנו של אותו חתן היה מוציא גיטין פסולים בצורה משונה. היה כותב הרי את משוחררת, כמו שכותבים לעבד, לאמה עברייה. המכנעני, עד שהדיינים באותה תקופה היו צריכים להורות לו לא להנפיק יותר גיטין. ולגבי הרב עובדיה יוסף, אותו אדם שליקד את כל העולם הספרדי, מסורתיים,
ודתיים, והפך אותם למעצמה, שלצערנו התבטאה במפלגה כמו ש"ס שהתקלקלה לגמרי. מה קרה אצלו? בתו הבחירה פתחה אקדמיה חרדית. מי שרוצה לא לישון בלילה, שישמע את הרב מנחם שטיין ברדיו קול חי, 039, 039, 039, 2263, שעה של פינת התורה עם אתגרי היום. כמדומני שהשיחה על הנושא של המכללות החרדיות, זה בשבוע הקודם, כרגע צריך ללחוץ פעם אחת על 8 לעבור לשיחה הזאת. אש וגופרית נגד המכללות החרדיות, שבהם נותנים למרצים, אפיקורסים, את כל האפיקורסות שלהם להביא לבנות ישראל. ובעיות גדולות של צניעות בין המרצים לבין הבנות, ממש החריבו את עולמן של אותן בנות. ואותה בת של הרב עובדיה הלכה ופתחה סמינר אקדמי עם כל ההתנגדות. היא טענה אמנם שאביה אישר את זה, יש מפקפקים בכך, אבל בכל מקרה הוא חזר בו בסופו של דבר. היא גם רצתה להקים איזשהו זרוע נשית בתוך מפלגת ש"ס. לא יודע אם היא הייתה מאלה שרצו ללכת להיות חברי כנסת, או שסתם איזו השפעה של נשים. בנו, הרב הראשי, הראשון לציון, שאחריו, כפיית בגיטים נוראית. המון התקלקלו. בנים למשפחות שהוא והרבנות פירקו, הם אלו עיקר מה שהחרדים שנפלו לצבא, כי פירקו אותם, פירקו את המשפחות, גיטים בכפייה. שוב בספר שואה בהסכמה, עמוד רז, בפרק, את אביו דקר, איך הוא הולך נגד הפסקים של אביו, הרב עובדיה יוסף, באיזה 5 דברים, מגיע לאבסורדים שאפילו צינוק זה לא נקרא כפייה. אחיו, הראשון לציון דהיום, פועל כגייס, משתף פעולה עם הגייס המפורסם דוד לייבל, שמוחזק כרב במרכאות. נכון, יש מכם שיחשבו מצווה גדולה לגייס את החרדים, לשתף אותם בצבא, אבל אנחנו, עם המבט התורני, לפי שיטתו של החזון איש, שגם להתקרר קצת בצבא, זה יהרג ובל יעבור, אנחנו מבינים שכל גייס שרוצה לגייס נשמה יהודית לצבא שאנחנו מתייחסים אליו כצבא שמד, צבא שמחלן, ושזה גם מטרתו, הם לא צריכים אותנו שם, הם רוצים להשניא אותנו, הם רוצים שנתחלן, לא שהם באמת צריכים אותנו, יש להם הרבה אפשרויות לקבל חיילים. כגון אותם 100,000 ששוחררו ממילואים לפני כ10 שנים, ממדינת תל אביב, פציפיסטים וכו'. הם לא צריכים אותנו באמת. אז אותם גייסים, דוד לייבל, והראשון לציון דהיום, הם מבחינתנו, פרשת השבוע מדברת על זה, פרשת ראה, מסיתים ומדיחים. חתנו,
גם הוא נותן הרצאות, כותב במוסדות של אותו דוד לייבל, כמובן, לא שהוא תומך בו, הוא רק רוצה להגדיל תורה ולהאדיר. אבל בוודאי שבעקיפין הוא תומך בו. רבותיי, כמה עצוב לראות איך התממש חזונו של החזון איש, מי שהולך לשם, פוגע בזרוע אחריו, נורא והיום. וזה עוד לפני שנקרא את הספר שואה בהסכמה, ונראה שם את הזוועות הנוראיות שהולכות ברבנות הראשית. השם יעזור שנזכה לחזונו של ישעיהו הנביא בסוף הפטרת שבת חזון, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, כל טוב, ברכה והצלחה.